כן, פרשת שבוע, פרשת וישב. ידוע, פרשת וישב מדברת על העניין של יוסף שנמכר על ידי האחים. למי? למצרים, עיר התומעה, עיר הזוהמה. תומעת מצרים ידוע שהעיר הכי תמאה שיש. שטופי זימה, מה לא? יוסף הצדיק, בגיל 17, הולך ויורד לעיר כזאת של זוהמה ושל תומעה. איך אדם יבעל שכל יפה, תיאור עיניים, בגיל 17, עם כוח של החום שלו, הולך לגור בעיר שכולם תמאים, כולם עבודה זרה. איך אתה יכול לצאת חי, חיים של תורה? אולי, אולי תצא שחקן כדורגל, איזה מועדוניסט, איזה תצא איזה, איזה, לא יודע, משהו מהעולם הזה, אבל לא תצא בן תורה. אומרים חזן, יוסף הצדיק, כמה שהיה שם מגיל 17 עד גיל 30, יוסף שמר את עצמו לא נטמע, בהפוך, הלך ועלה והלך ועלה, עד שנהיה יוסף הצדיק, שלא תימא את עצמו. שואלים חזן, איך יכול להיות? איך הוא עשה את זה? מה זה היה? קוסם או קוספוקוס? איך אפשר לעשות דבר כזה? אלא אומרים הסוד, מה הסוד של יוסף? שיוסף אף פעם לא נשבר. לא נשבר ברוחו. זרקו אותו לבור, אז הוא בתוך הבור. עם נחשים ועקרבים, עם נחשים ועקרבים, אבל יש לי מישהו אחד ששומע עליי, אלוקים. וואי, למה עשו לי את זה? למה אחים ככה שונאים אותי? מה עשיתי? למה? אלוקים, למה? שום דבר. ג'ומו, אומרים בערבית, אל ג'ומו. יוסף שותק, מקבל את זה באהבה, זה ניסיון לעלות בדרגה יותר על היותר גבוה. על ידי שאדם מקבל את האיסורים באהבה. לא מתלונן, לא אומר למה, לא אומר אלוקים, מה עשית לי? הוא עומד בניסיונות, הוא הולך ועולה דרגה. מכרו אותו אחר כך למצרים. מוכרים אותו בעבור נעליים, 20 שקל. אתה מוכר בן אדם. יפה תואר, חכם, גדול, כזה חוכמה עילאית שלמד מיעקב אבינו את כל התורה כולה. אתה מוכר אותו ב-20 שקל, למה הוא זבל? מה הוא שוק נעליים? מה זה? נעליים, מחיר נעליים. יוסף שותק, עובר את זה, את הניסיון, באהבה, בלי להתלונן. טוב? הוא נכנס לעבוד אצל פוטיפר. היא מנסה אותו שנה שלמה. עם כל הבגדים הלא נורמליים, עם כל המודות, מודה כזאת ומודה כזאת, מודה של חזיות, מודה של זה, ומודה של בגדים קצרים ובגדים ככה. מה לא עשתה לו? יוסף הצדיק עומד בפיתויים ולא מתפתח אחרי אשת פוטיפר. יום יום, כל יום מחליפה בגדים פעמיים. אומר במדרש תנחומא, כמו ששלמה אמר, מחליפה בגדים כדי לפתות אותו, והוא לא מתפתח. איך הוא יכול לעמוד בזה? והוא עומד בזה. בסוף היא תפסה אותו בבגדו, ואמרה לו, עכשיו היא רוצה כל מיני דברים לעשות. שיתחתן איתה. יוסף ראה את דיוקנו של אביו, וכמעט הוא חטא, כמעט נפל. וניצל ברגע האחרון, ועזב את הבגד אצלה, וברח החוצה. הוא ברח החוצה, והיא צעקה, מה הוא עשה לי, וזה, ואז כולם באו, יוסף, ככה עשית? זרקו אותו לבית סוהר 10 שנים. יוסף, צדיק גדול, צדיק קדוש, צריך להיות, מה צריך? ריבונו של העולם, אני לא מבין, יש תורה, איפה האמת? עמדתי בניסיון, לא חטאתי איתה, לא עשיתי כלום, אני עוד מקבל עונש? אני עוד 10 שנים שמים אותי בכלא, על מה? שברחתי? אלוקים? מה קורה אמת? איפה האמת? יוסף הצדיק לג'ומו, שותק, מקבל את זה באהבה, בשמח, בשר. תודה רבה לך השם, תודה רבה, אבל בכלא, בכלא, תודה רבה לך השם, אבל אתה במנהרות, בעזה. תודה רבה לך השם, תודה רבה, הכל טוב, מה שאתה עושה לי, הכל. יוסף שר, וכל דבר אומר, ברוך השם, בעזרת השם.
איזה ברוך השם ואיזה עזרת השם. הוא לא כופר, וכל הזמן ממשיך את האמונה. מה שלמד מאבא שהיה יעקב אבינו, ממשיך. לכן, הוא הצליח לעמוד בבית סוהר 10 שנים. אחר כך, על שתי מילים שהוא אמר, עוד שנתיים. מה אמרתי? סך הכל תזכיר אותי לפרעו. עוד תודה רבה לך. ואז הוא שר שירים, וישכחהו. והוא מתפלל שהשר האופין ישכח את מה שיוסף אמר לו. למה? טעיתי. בטחתי בבני אדם. רואים מכאן, בטיחות בבני אדם מורידה את הבן אדם לאפס. כשאתה בוטח באלוקים, אתה עולה ועולה ועולה. וזה מה שקרה עם יוסף. הוא כל הזמן בגיל 17 הגיע למצרים ושלט על כל מצרים. וזכה להיות מלך על כל מצרים. ובגלל הביטחון באשר. והאמונה התמימה שהוא האמין והמשיך. תגידו לי, איך ילד קטן, יהודי, ובאברך, יעשה, יש, הוא מולך על כל מצרים ויהיה מלך על כל מצרים, ופרעו יורד, יורד, ושם את יוסף במקום שלו. איך יכול להיות? אלא אלוקים, הוא שם את האדם מלך, הוא משפיל, והוא מגביע, הוא מוריד, והוא מעלה, הוא מעשיר, והוא מעני, אלוקים עושה הכל. אתה רק צריך להאמין. כשאתה מאמין באלוקים שהוא עושה הכל, אתה מסודן. ברגע שאתה מאמין בכוחי, יש לנו כוח, צהל, חיל הרמד, חיל הים, או חיל האוויר, או חיל קרת הטנקים, או חיל רגלי, או חיל השריון, או חיל, כל אתה חילי. בערבית אומרים חיל זה חילי, יעני שקר. בערבית חיל זה חילי, יעני שקר. הכל זה חיל וחיל וחיל. איזה חיל, איזה חיל. נכון, צריך שיהיה חיילים, ואנחנו מתפללים על חיילים, שלא ייפגעו, אבל צריך להאמין לא בכוח הצבא, בכוחי ורוצים, אלא בכוח השם. וזה מה שהשם נתן לנו סתירה, הראה לנו, שכל הגדר וכל הצבא וכל הכל קרס, הכל קרס ברגע אחד. למה? אל תפתח בכוחי ועוצם ידי, תפתח בהשם יתברך. וזה היה המסר, רבותיי, עד היום המסר הזה חוזר על עצמו, נותן לנו תזכורת, תזכור! הנה עכשיו, אנחנו נמצאים לפני מלחמה, כל אחד אומר שהולכת להיות מלחמה, השם ירחם. למה אלוקים עושה לנו את זה? הקדוש ברוך הוא סתם מפחיד אותנו, הזעקות. היום הייתה הזעקות, נכון? פה. אני הייתי במקלט, לא שמעתי. אמרו לי, היה הזעקות. בום, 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 ורמדו, בום, בום, בום. והקדוש ברוך הוא מציל אותנו. מציל אותנו. לא רוצה שנמות, הוא רוצה שנפתח עיניים. בורא עולם כתוב, יש פתגם, שהקדוש ברוך הוא חונק, אבל לא הורג. הוא חונק אותך, אבל לא הורג אותך. הוא נותן לך, רק תפתח עיניים, תראה אותו. אם אתה תראה את הקדוש ברוך הוא בכל דבר, אתה מסודר. ולכם, רבותיי, אנחנו כולנו צריכים לצעוק גאולה. זהו. כבר לא נשאר לנו כלום, כתוב בסימן האחרון, מסכת סוטה, אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים. לא ביבי, לא גנץ, ולא מסלח. אנחנו נטפל בעזה, ואנחנו את כל החמאס נשמין, ואנחנו, אנחנו כלום, אנחנו מה? אנחנו, איזה אנחנו, באמת תנוח. לבינתיים חיילים מתים, לבינתיים אנחנו בסכנה, נמצאים בעזה, מי יודע מתי יצאו, ואיך יצאו משם בכלל, כל יום מתים, אנחנו, אי אפשר להגיד אנחנו, רק בעזרתו יתברך. השם יתברך ייתן לנו כוח שנאמין בו, שהגאולה הקרובה תבוא בישועה ברחמים, על ידי תשובה. על ידי שנעשה תשובה. יהיה רצון שכולנו נזכה לתשובה שלמה מכל הלב, להכיר שהשם אחד ושמו אחד, והוא עושה הכל, והוא יטפל בכל הערבים, בכל האויבים שמתקיימים עלינו לרעה, תיפול עליהם, אימת בפחד, בגדול דורך את מוקבן, וכן יהיה רצון ונאמר אמן.